אשכנזי בבל מציעים כיסא הכחול ביום כחול במיוחד. עוד מעט עכשיו. הוא עשה הליכת ירח, הוא צריך להתגלח, הוא טעה בחשבון ולכן הקיש אותו לשון. אישה, תקחי קולה גדול, העודף מספיק לדקסמול. חבר, אנחנו פה לא פורטים, באמצעים אנו לא נוקטים. תתחפש לי פה יא מכוער, אתמול דרכתי על עכבר. ערב טוב עם ליאור נרקיס, אני מכניס אותך לכיס. כמה סוכר לתת לך יא בלום? אני בכלל לא אוהב סוכר חום, סנטה מתנים, הוא רב שימושי, אני אקנה אותו כזה שימושי. יאללה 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 יאללה, כל היום הוא יאללה יאללה יאללה, עוד פעם יאללה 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 יאללה, כמה יאללה. 48.60 זה אחלה מחיר, זה כמו לקנות 2 מלבור לייק, זה המחיר? תגיד, אתה רוצה קפה? תיקח גם מאפה. דודו אהרון, מילים פשוטות, חבל שאתה לא שווה פרוטות. למה הכל אתה מדבר עם מבטא? יאללה, אני נשארתי כיתה. בוא לשתות קולה, בוא לשתות קולה, בוא לשתות קולה ואז נמשיך. בוא לשתות קולה ואז נמשיך. יאללה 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 יאללה, כל היום הוא יאללה יאללה יאללה, עוד פעם יאללה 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 יאללה, כמה לאללה. איפה הייתה במצווה שלך? כן, איפה היא הייתה? לא זוכר, לא זוכר. פעם חטפת מכת חשמל? לא זוכר, לא זוכר. איך אתה מנגב, בישיבה או בעמידה? לא זוכר, לא זוכר. את אשכנזי בבל אתה מכיר? כן, אני מכיר. האולימפיאדה הבאה היא רק בעוד 2 אז יאללה, בנות, עפתי למים. הוא עף למים. עפתי למים? הוא עף למים. כן, עפתי למים. למים. זה השיר המאפן ביותר, כן זה השיר המאפן ביותר, כן זה השיר המאפן ביותר, כן זה השיר המאפן ביותר. זה השיר המאפן ביותר, כן זה השיר המאפן ביותר, כן זה השיר המאפן ביותר, כן זה השיר המאפן ביותר.